אוקיי. הוא דוחף אותי, ואתה זה... אני לא זז. אני מאמין שהמזרח התיכון נמצא בתהליך של עיצוב. המזרח התיכון היום איננו דומה בכלל למה שהיה לפני 10 שנים, ובעוד 10 שנים לא יהיה כמו שהוא היום. אני חושב שטורקיה וישראל, הכוחות הקונסטרוקטיביים, השפויים, הרציונליים במזרח התיכון, צריכים לשתף פעולה כדי לעצב לרווחת